בוקר טוב לכולם, שמי אלונה ברוכמן ואני מורה לגיאוגרפיה ואנחנו נלמד היום את הנושא של אוכלוסיית ישראל. במסגרת הנושא אנחנו נעבור על הרכב אוכלוסייה, תפרוסת והתמורות שחלו באוכלוסייה. אז מה נלמד היום? נלמד היום על תפרוסת האוכלוסייה, נדבר קצת על גודל האוכלוסייה בישראל, נדבר קצת על האוכלוסייה ממה מורכבת ועל התמורות, על השינויים שחלו באוכלוסייה. אז בואו נראה, היכן מצויים ריכוזי האוכלוסייה בישראל? בעצם מרבית האוכלוסייה מרוכזת, כפי שאתם רואים, לאורך מישור החוף. הכתמים הכהים הללו מראים שגודל האוכלוסייה מתפזר או מתרכז לאורך מישור החוף, באזור השרון. יש לנו כתם נוסף באזור של ירושלים וסביבותיה. אזור נוסף הוא אזור של צפון הארץ, בעיקר אזור חיפה והגליל התחתון, והאזור הדליל ביותר באוכלוסייה הוא האזור של הנגב. נתחיל קצת בעובדות. באוכלוסיית ישראל בעצם יש שתי קבוצות אוכלוסייה. אוכלוסייה יהודית שמונה 79% מגודל האוכלוסייה, ואוכלוסייה ערבית שמונה כ-21% מגודל האוכלוסייה. סך הכל גודל אוכלוסיית ישראל, המעודכן למאי 2020, הוא 9,176,000 איש. בואו נראה, מאפייני האוכלוסייה היהודית. מדינת ישראל היא מדינה קולטת עלייה. חלק גדול מהאוכלוסייה היא אוכלוסייה שהגיעה מהתפוצות. היום מחצית מהאוכלוסייה הם ילידי הארץ, אבל רוב קבוצות האוכלוסייה גרות במעורב ומקצתן בבידול מרחבי. מה הכוונה לבידול מרחבי? בידול מרחבי הוא מושג חשוב שמדבר על מצב שבו קבוצה של אנשים בעלי מאפיינים משותפים, כמו דת, מוצא אתני וכולי, מתגוררים באזור מסוים, אבל בנפרד מקבוצות אוכלוסייה אחרות. למשל, קבוצות, שכונות נפרדות לחילונים, לדתיים, לחרדים. מה מאפיין את האוכלוסיות הללו? כל אוכלוסייה זקוקה למעשה למערך שירותים שונה. בעיר בריכוז גבוה יחסית, למשל, אם נדבר על שכונה של דתיים וחרדים, הם זקוקים ליותר בתי כנסת, בתי מדרש, ישיבות, מקוואות, בתי ספר נפרדים לבנים ולבנות, ולכן כל התכנון עבור אוכלוסיות חרדיות צריך להיעשות בהתאם לצרכים של האוכלוסייה הזו. לעומת זאת, יש לנו קבוצה אחרת, קבוצה של אוכלוסייה ערבית. רוב האוכלוסייה הזאת, גם היא גרה בעיקר באזורים כפריים. רוב ערביי ישראל הם מוסלמים, ומיעוטם דרוזים ונוצרים. גם הם גרים למעשה בבידול מרחבי. בעוגה שאתם רואים כאן, בתרשים העוגה שנראה כאן, רואים שכ-82% מן האוכלוסייה היא אוכלוסייה מוסלמית, יש לנו כ-9% נוצרים וכ-9% דרוזים. שיעור גידול האוכלוסייה הערבית נובע בעיקר מריבוי טבעי ולא מהגירה. בואו נראה. באוכלוסייה הערבית בעצם חלו תמורות רבות מקום המדינה ועד ימינו. התמורות הן בסוגים שונים של מאפיינים. המאפיין הראשון, התיישבות. בעבר, עם קום המדינה, רוב האוכלוסייה הייתה אוכלוסייה כפרית. היום, רוב האוכלוסייה הערבית היא אוכלוסייה עירונית. בעבר, שיעורי הילודה היו גבוהים, וכיום הם נמוכים יותר. רמת ההשכלה בעבר, עם קום המדינה, הייתה נמוכה, והיום ניתן להגדיר אותה כבינונית עד גבוהה. מבחינת תעסוקה, רוב האוכלוסייה הערבית עסקה בחקלאות, ואילו היום הם עוסקים בעיקר במסחר ובשירותים. אחוז המועסקים בעבר בקרב האוכלוסייה הערבית היה נמוך, היום הוא גבוה. גם בקרב האוכלוסייה הכוללת ישנם תמורות רבות. התמורות בעצם בהרבה מאוד מושגים. יש לנו למשל תמורות ברמת החיים, תמורות ברמת ההשכלה, תמורות בתוחלת החיים, בהרכב האוכלוסייה, שינויים במשפחה היהודית, שינויים במשפחה הערבית,
וגם תמורות בתעסוקה ובאבטלה. אנחנו בעצם נדבר על כל אחד מהנושאים הללו בהרחבה. בואו נתחיל. תמורות ברמת החיים. כשאנחנו מדברים על רמת החיים, בעצם חשוב להדגיש שרמת החיים של אוכלוסיית ישראל היא איננה שווה. בתחילה, עם קום המדינה, רמת החיים הייתה נמוכה יותר. היום רמת החיים גבוהה יותר, והיא אומנם איננה גבוהה כמו ארצות הברית או שוויץ או מדינות מערביות אחרות, אבל בהחלט היא דומה למדינות מפותחות, כמו למשל ספרד או פינלנד. כשאנחנו מדברים על שינויים ברמת החיים, בעצם יש פערים בקבוצות האוכלוסייה השונות, ולמעשה מה שאנחנו יכולים לראות הוא שיש גידול רב בהכנסות של העשירונים העליונים. בואו נראה. בגרף שלפנינו אנחנו רואים התפלגות של האוכלוסייה על פי עשירונים, כלומר כל 10% מהאוכלוסייה. הצבע הירוק בעצם מייצג הכנסה נטו, ואילו הצבע הצהוב מייצג את ההכנסה הכספית האמיתית. אנחנו מחלקים את האוכלוסיות לעשירון עליון ועשירון תחתון, כאשר העשירון התחתון הוא העשירון שנמצא כאן במעלה הגרף, בעוד שהעשירון העליון נמצא פה בתחתית הגרף. מה שאנחנו רואים כאן בעצם הוא שיש עלייה ברמת החיים בקרב ההכנסה של העשירונים העליונים, כאשר בעצם כל מי שנמצא במסגרת העשירון התחתון, הוא נמצא על גבול קו העוני או מתחת לקו העוני, שזה בעצם קו הגבול בין אלה שמרוויחים סכום מינימום ונחשבים למעשה לעניים. יש לנו כאן קטע מתוך כתבה שנלקחה מעיתון דה מרקר על העוני בישראל. 22% מאזרחי ישראל מוגדרים כעניים, 1.7 מיליון איש חיים מתחת לקו העוני, מתוכם 776 אלף ילדים, כאשר בישראל 445 אלף משפחות עניות. 13% מהמשפחות שעובדות מוגדרות כעניות, ושיעור העוני בקרב משפחות חרדיות עולה לקרוב ל-55%. גם המשפחות הערביות, כמעט מחציתן, או ליתר דיוק, 52% מהמשפחות הערביות, חיות מתחת לקו העוני. ושיעור העוני של המשפחות הקשישות עולה ל-23%. אז אלה הם מעט מן הנתונים על מצב רמת החיים בקרב האוכלוסייה בישראל. רמת ההשכלה. בואו נראה, מה הם הגורמים לעלייה ברמת ההשכלה? רמת ההשכלה מוגדרת למעשה כתחום שבו יש לנו חלוקה להשכלה לפי השכלה ברמה נמוכה, השכלה בינונית והשכלה גבוהה, כאשר השכלה גבוהה היא השכלה על-תיכונית, שנרחשת במוסדות הלימוד כמו אוניברסיטה, מכללה, סמינר וכדומה. מה הם הגורמים לעלייה ברמת ההשכלה? הגורם הראשון הוא השקעה רבה מתקציב המדינה. מדינת ישראל, התקציב השני בגודלו לאחר תקציב הביטחון, הוא תקציב ההשכלה. שהכוונה כאן היא לכך שמדינת ישראל מעוניינת שמרבית האוכלוסייה או מרבית הילדים מקרב גיל 5 ועד גמר התיכון יהיו בעלי השכלה. לצורך כך, מדינת ישראל חוקקה את חוק לימוד חובה חינם. חוק לימוד חובה חינם הוא חוק שמטיל את חובת הלימוד בבית ספר על כל ילד בישראל במשך 13 שנה, שנה אחת בגן חובה בגיל 5 ו-12 שנות לימוד מכיתה א' עד כיתה י"ב. מי שחובה זאת חלה עליו זכאי לחינוך במוסד חינוכי רשמי על חשבון המדינה. מדינת ישראל גם מפקחת על חוק לימוד חינם חובה, וזה עולה לה לא מעט כסף. בנוסף, מדינת ישראל מפתחת מערכות למידה לקבוצות תלמידים מיוחדות. הביקוש להשכלה הולך וגדל, שכר לבעלי התארים הולך וגדל, ולכן מדינת ישראל מעוניינת
לעודד כמה שיותר תלמידים להגיע להשכלה גבוהה. מרכיב נוסף או גורם נוסף שגורם לעלייה ברמת ההשכלה, הוא רמת השכלה שהיא מקרב העולים מברית המועצות. העולים מברית המועצות בשנות ה-90 תרמו גם הם לעלייה ברמת ההשכלה, שכן כשהם הגיעו לארץ, ההשכלה הממוצעת שלהם הייתה גבוהה באופן יחסי מההשכלה שהייתה במדינת ישראל. בואו נסתכל קצת על נתונים. הנתונים של משרד החינוך, שיעור בעלי השכלה גבוהה לפי קבוצות גיל 2014, מה שאנחנו יכולים לראות כאן, שהאוכלוסייה בגיל 30 עד 34, רמת ההשכלה היא מאוד מאוד גבוהה, גם בקרב האנשים בני 55 עד 64, רמת ההשכלה עלתה. הצבע הכחול מייצג את מדינת ישראל, לעומת הצבע האדום שמייצג את מדינות ה-OECD, ואנחנו רואים שבכל הפרמטרים מדינת ישראל בממוצע שיעור בעלי השכלה הגבוהה גבוה יותר ממדינות ה-OECD. תוחלת חיים, תוחלת חיים הוא מושג של אורך החיים הממוצע של צפוי לאדם שחי במקום מסוים. ככל שרמת החיים ורמת התזונה באותו מקום טובות יותר, ורמת שירותי הרפואה והתברואה גבוהים יותר, כך למעשה גדלה תוחלת החיים. ואם כן, מה שאנחנו יכולים לראות היא שתוחלת החיים של כלל מגזרי האוכלוסייה בישראל עלתה מאז קום המדינה. העלייה בתוחלת החיים נובעת כמובן משיפור שירותי הבריאות ושיפור שירותי התברואה, וגם קיימת ירידה בתמותת תינוקות. תמותת תינוקות הוא מספר מקרי המוות של תינוקות בשנה הראשונה לחייהם לכל 1,000 נפש באוכלוסייה. והנה, מה שאנחנו יכולים לראות כאן, יש לנו גרף שהמקור שלו הוא הלמ"ס, אנשים מיוצגות כאן באדום, הגברים בכחול, והנה אנחנו יכולים לראות שהגיל הממוצע של הגברים היהודים 81, לעומת הגיל הממוצע של הנשים היהודיות 84.6, בקרב המוסלמים זה קצת יותר נמוך, גברים 76.5 לעומת נשים 80.9, בקרב האוכלוסייה הדרוזית הגברים 79.4 לעומת נשים 82.4, ובקרב הנוצרים הגברים 78.9 לעומת נשים 83.5. מה שאנחנו יכולים להסיק מתוך הגרף הזה הוא שבקרב האוכלוסייה היהודית תוחלת החיים היא גבוהה, כמו גם בקרב האוכלוסייה של הנוצרים, ואילו בקרב האוכלוסייה של הדרוזים ושל המוסלמים היא מעט יותר נמוכה. בואו נראה, האם יש קשר בין תוחלת חיים לרמת השכלה? הגרף הזה שלפנינו מראה לנו בעצם הבדל בין נשים לגברים, כאשר מה שאנחנו יכולים לראות את תוחלת החיים בגיל 30 לפי מין ורמת השכלה. ומה שניתן לראות כאן היא שבעצם גם בקרב נשים וגם בקרב גברים, רמת ההשכלה הנמוכה, כלומר פחות מ-12 שנות לימוד, היא 53.2% בהתאמה ו-47.7% לגברים. בעוד שאם נסתכל על ההשכלה העל-תיכונית והאקדמית, אנחנו בעצם במקום מצוין, כי אנחנו עוברים את רף 50%, נשים 58.2% לעומת גברים 55.2%, כלומר בהחלט בגיל 30 יש קשר חיובי בין תוחלת החיים לרמת ההשכלה. אוקיי, וכעת אנחנו נצפה בסרטון. לפני שנצפה בסרטון, אני מבקשת שנענה על שתי שאלות. שתי השאלות הללו מבוססות על הסרטון. ומה שאני מבקשת זה שתשימו לב על שני פרמטרים. הפרמטר הראשון, איך על פי הסרטון משפיעה היציאה לגמלאות על כלכלת המדינה. והפרמטר השני הוא, בסרטון מוצגים שני פתרונות
כדי להקל על המצוקה הכלכלית שנוצרת. אז בואו נצפה בסרטון ואחר כך נענה על השאלות. כן, עכשיו למגזין שלנו. אם עברתם את גיל 50 ואתם מחפשים עבודה, בוודאי ידוע לכם כי מדובר במשימה בלתי אפשרית כמעט. העולם משוכנע שהוא עדיין שייך לצעירים, כמאמר הפרסומת הישנה היא, אבל בפועל הוא שייך כבר מזמן לגיל השלישי. בעוד עשור יהיו רבע מאזרחי המדינה בני 65 ומעלה. רובם לא יעבדו. המשמעות היא פשוטה, אסון כלכלי. מה עושה מדינת ישראל כדי להתכונן ליום הזה? כמעט כלום. איך נערכים לכך בעולם? המפצח שלנו, אבי עמית, יצא להשוות. כל אחד רוצה להאריך ימים, אבל אף אחד לא רוצה להזדקן, אמר אוסקר וואי. והחבר'ה הצעירים כאן מוכיחים שהוא צדק. עושים. פנים קדימה, המשקולות בתוך המים. מהפכת ההזדקנות היא אולי המהפכה החברתית החשובה ביותר בתקופתנו. ב-30 השנים האחרונות עלתה תוחלת החיים הממוצעת ב-7 שנים וחצי. עדיין. ישראל היא עדיין מדינה צעירה יחסית, אבל גם היא מזדקנת בקצב מהיר. בעוד 15 שנים יהיו כאן יותר ממיליון וחצי קשישים, רובם המכריע, בריאים לחלוטין. קשישה? לא קשישה? עובד, עובד. אלא שלמדינה אין שום תוכנית לאומית להתמודדות עם המהפכה הזאת, שמאיימת למוטט את הכלכלה הישראלית. לכמה להגיע? ‫אכלתי אותך. ‫-אוי ואבוי, אז איך עובד את השיטה ‫שהופכת כל צעירה לזקנה נתמכת? ‫באנו לפצח. ‫ישראל מזדקנת. ‫-ברוך השם. ‫אם יש מישהו בישראל שמבין בזקנה, ‫הרי הוא פרופ' יוחנן שטסמן. יש לנו היום כ-10 או קצת יותר 10% ‫מהאוכלוסייה הקשישים. ‫עד 2030, דיין בתוך 20, ‫תגדל בערך ב-84%. ‫אז לעומת האוכלוסייה הכללית, שתגדל באותה תקופה ב-32%. תוחלת החיים הממוצעת בישראל היא 82 שנים וחצי, מקום שמיני בעולם. זה כמובן נהדר מבחינות רבות, אבל לעובדה שבעוד רגע 15% מהישראלים יהיו קשישים, יש השלכות רבות. תדע לך, היום המדינה מוציאה, כמדומני, קרוב ל-30 מיליארד שקל בשנה רק על קצבאות זקנה. באמת מדובר פה בסכומי עתק. הרבה מה להגיד לו, אני פשוט לא זוכר איך קוראים לו. עכשיו יבוא, יאכל לנו את הראש עוד פעם עם התמונות של הילדה שלו, תראו איך היא יושבת, איך היא אוכלת, איך היא עושה קקי. איזה מעניין, איך טוב. אותי זה מעניין. אתה עובד, אתה יושבים. כולם פה? פה. פרנסה, מאיך אתה מתפרנס? מה זאת אומרת, מה אני אומר? מה, אתה צוחק, תענה לו, הוא שואל אותך מה... על מי אתה עובד, משלוח יד שלך. דוקטור צבי לניר חקר את תרבות הפרלמנטים של הגמלאים וחזר עם מסקנות מרעישות. ‫אני טיילתי והאזנתי להרבה מאוד פרלמנטים, ‫וחלקם אנשים שעובדים. ‫כולם זקנים. ‫הם לא זקנים בכלל, ‫הם לא מוכנים בכלל שתכיר בהם כאלה זקנים. ‫יש לנו תקופת חיים חדשה, ‫כלומר, העלייה בתוחלת החיים ‫היא לא יצרה רק מהפכה כמותית, ‫היא יצרה מהפכה איכותית. ‫בן כמה אתה צבי? ‫אני בן 81. ‫זקן? ‫אני צעיר. בספר שכתב את התבונה שמו הוא מסרטט חזון אפוקליפטי שעלול להתרחש בתוך 2 עשורים, אם לא נשנה גישה, ביחס שלנו להזדקנות האוכלוסייה. למה אתה מגדיר בספר שלך את העלייה הדרמטית בתוחלת החיים כאחת המהפכות הגדולות ביותר בתולדות האדם? תראה, היום יש לנו תודעה אחרת. אנשים לא מוכנים להזדהות עם שום דבר שהוא זקן, כי הם מרגישים שהם משהו אחר. והם רוצים לחוות את תקופת החיים הזאת. והמדינה עוד לא הפנימה את זה? והמדינה התייחס אלינו ברגע שיצאנו לפנסיה כאל זקנים, ואז מוציאים אותנו ממעגל החיים. אתה טוען בעצם שהמדינה, הממסד, כופים עלינו להיות זקנים. היא מוליכה אותנו לקראת זה. והדבר הזה יכול למוטט את המבנה הכלכלי של המשק? כל המערכת עשויה להתמוטט תוך 20 או 30 שנה, אם לא נתחיל לטפל בה כבר עכשיו. וכשאתה מסתכל על איך תיראה ישראל ב-2030, בעוד 12 שנים, איך זה ישפיע?
המדינה לא תוכל לשאת בעומס הכלכלי של אנשים מבוגרים שיושבים בביתם ואינם עובדים. זה פשוט לא יכול להיות, המדינה לא תעמוד בזה. כל מה שצריך כדי להבין למה המדינה לא תעמוד בזה, הוא להסתכל על היחס שבין הישראלים שעובדים לישראלים שבפנסיה. במשך 20 שנה עד 2010 הוא היה יציב 160 פנסיונרים בערך על כל 1,000 ישראלים שעובדים. אבל ב-20 השנים הבאות הוא יזנק ב-40% ויגיע ל-230 פנסיונרים על כל 1,000 ישראלים שעובדים. זו רבותיי, העלייה התלולה ביותר במדינות העולם המפותח. אני אציג את הנושא כמו שכתוב על הלוח. כתוב הבחירה החופשית, וחופש הבחירה. באחוזת ראשונים, בית דיור מוגן, אנחנו פוגשים את מרתה באמצע הרצאה סוחפת. מגיעים לגיל מצוין. כן. אז מגיע גם הזמן לדברים האלו, שהם יזמינו. לא, הם כאילו חייבים לבוא בתנאי שאני מבקשת. וואו, בטח צדנה חדשה. ועוד החברות מתעקשות למלא את התפקיד הקלאסי של הקשיש. את מסתכלת למטרמה, ואת מסתכלת. היא במקום אחר לגמרי. ככה את כל הזמן מרצה לכולם פה? כן, יש לי 3 חוגים קבועים. עד כמה את? אני מרגישה בערך בגיל 50. לבריאות. זה אומר שאמרת אמת. נכון. חושבים שבגיל פנסיה צריך לנוח, צריך ליהנות. תסתכל עליי, אני פעילה מהבוקר עד הערב. אני היוצאת מן הכלל. הייתי צריכה להיות הכלל. עובדת? אני התחברתי מאוד לנושא של e-commerce. בגיל 73 מרתה פצחה בקריירה חדשה, בימים אלה היא מקימה עסק לסחר חליפין באינטרנט. מה שאני עושה בגדול, אני עושה מחקר עכשיו, לראות איפה המוצר שאני רוצה למכור, כמה מתחרים יש לי, מה המחירים. אני רוצה מזה לעשות עסק. עדיין אני לא שם, אבל זה בהחלט מקום לעסק. להרוויח כסף? תקראי לעסק שלך? תור הזהב. האפליה העיקרית שישנה היום לגבי בחברה האנושית איננה יותר אפליה על רקע צבע האור, על רקע המין, היא על רקע הגיל. אתה טוען שהמדינה הייתה צריכה את החבר'ה שיושבים שם עכשיו לעודד להמשיך לעבוד גם בגיל 75? בוודאי, בוודאי. צריך להגיע למצב שלמעלה מ-30% מכוח העבודה זה אנשים שהיום מוגדרים כאנשים בפנסיה. כדי שהמערכת לא תתמוטט. כדי שהמערכת לא תתמוטט. כמה אחוז מהקשישים בישראל הם אנשים מתפקדים? הרובם, 95% אנשים מתפקדים. עד גיל 78 בערך, תופעות הזקנה, תחלואה, הן קלות יחסית. אז המפתח לפתרון הבעיה הוא העלאת גיל הפנסיה, לתת לאנשים לעבוד עד... כולם יכולים לעבוד עד גיל 70, וטוב שיעבדו. ואם זה לא יקרה? זה יקרה. לא תהיה למדינה ברירה. אתה לא רוצה לצאת לפנסיה? למה אני צריך לצאת לפנסיה? יש לי זמן לתת לפנסיה. יש מדינות בעולם שהפסיקו להסתכל על האוכלוסייה הזאת כאל אוכלוסייה זקנה? לא, זה תהליך שמתרחש עכשיו בכל העולם. The world is getting older. How much older? By 2050, the number of people over 65 will triple. בכל העולם מתמודדים הבעיות הקשות שמציבה העלייה בתוחלת החיים. All this aging can hurt economies. Spain's a good example. In the future, there will be more people, younger and older, relying on those of working age. אלא שבניגוד אלינו, ברוב מדינות העולם, יש תוכניות לאומיות ארוכות טווח. As the world's most elderly nation, Japan is dancing with a demographic disaster. The government has responded by raising taxes and the retirement age. The way Sweden looks after its elderly population has become something of a model for the rest of the world. שוודיה הפכו את הקונספט, במקום לעודד הקמת דיור מוגן, החליטו שם שעדיף לקשיש להישאר בבית בסביבת חייו המקורית, ושתפקיד המדינה לספק לו תמיכה בקהילה. אבל המדינה שאולי הכי נכון להשוות אותה לישראל היא אירלנד, שם יש שיעור זקנים וזקנות, דומה לזה שבישראל. In Ireland, as in many other countries, we are living longer and better lives. This is Nora's story. Hello, I'm Nora. התוכנית הלאומית באירלנד מסתכלת על נורה באופן הוליסטי ורחב. לא רק פתרון נקודתי למספר מיטות האשפוז הסיעודיות או הקמת מועדוני ברידג',
אלא מדיניות אסטרטגית בתחומי הדיור, הביטחון האישי, התעסוקה והתחבורה. This means we have to make changes now to ensure we can provide well-planned, well-coordinated care for older people when and where they need it. המפתח בשיטה האירית הוא הסרת חסמים כדי לאפשר לקשישים להמשיך ולתרום לחברה ולכלכלה גם כשהם מזדקנים. אך לדוגמה, משרד החינוך שם קידם שינוי ממשי של תוכנית ההכשרות המקצועיות בתחום הטכנולוגיה. משרד העבודה נתן מענקים למקומות עבודה שהפכו ידידותיים מבחינת גיל. משרד התחבורה יצר פתרונות תחבורה ציבורית נגישה למבוגרים הישר למרכזי התעסוקה. והמשרד להגנה סוציאלית יצר תוכניות טרום פרישה שנפרסות על פני 5 שנים ונועדו להכשיר את העובד להמשך פרודוקטיביות גם בגיל 70. כשהקימו עצמם מתחת לבית מועדון לגיל השלישי, כן. ומעודדים את כל האנשים שמעל גיל 67 לבוא... זה בזבוז כסף. למה זה בזבוז כסף? כי אני לא אלך לשם. למה? כי אני לא מזוהה עם הזקנה, אני לא רוצה. אתה אומר, אם תיכנס לשם, אתה הופך להיות זקן. ברגע שאני אכנס לשם, אני אהיה באמת זקן. ככה זה עובד. אנשים בגילים האלה הם בעלי 70% מכל ההון הפרטי שקיים אצל בני האדם. למשל, תסתכל על בית הקפה הזה. תסתכל פנימה ותראה שרוב האנשים שם זה אנשים בגיל הפנסיה. לכן אתה אומר, המדינה צריכה להתייחס... לעודד אותם, לעבוד, להוציא... לצרוך. ולצרוך. להכניס מיסים למדינה. ולהכניס מיסים למדינה. הדיון של היום הוא מאוד מעניין. אני יודעת שהרבה אנשים חיכו לדיון הזה. אז מסתבר שגם כאן רוצים תוכנית לאומית להתמודדות עם הזדקנות האוכלוסייה. בניית תוכנית אב לאומית בתחום הזקנה. אלא שעיון בהחלטת הממשלה מספר 834 מדצמבר 2015, שכותרתה היערכות להזדקנות האוכלוסייה, מגלה שלמרות שהתקציבים הועברו, נציבות שירות המדינה טרם גיבשה אפילו תוכנית ניסיונית להעסקת קשישים. במרכז להעצמת האזרח גילו שגם החלטה קודמת שלפי המשרד לאזרחים ותיקים יקדם יוזמה שתאפשר בסך הכל שנת התנדבות, לא יושמה. אתה בן 81, אני חגגתי בשבוע שעבר 40, אני רק חושב, וואלה, תן לי להגיע כבר לגיל 67, לצאת לפנסיה, להיות בשקט, לא צריך לעבוד כל היום. אני אומר שירף עזה, הסתבר שבגילים המתקדמים דווקא מתפתחים בנו כישורים קוגניטיביים חדשים. כלומר, ההנחה שכאילו החיים זה מין סולם כזה, מגיעים לקצה הסולם, הקצה הזה של הסולם, שמזוהה עם גיל היציאה לפנסיה, ואז מתחילה ירידה עד המוות. לא נכון? זה לא נכון. בוקר טוב. בוקר טוב, מרתה. ואם צריך עוד הוכחה שזה לא נכון, חוץ מנמיר עצמו, הרי שזו אימא. יופי. בעידן ההזדקנות שבו אנחנו חיים, כשתוחלת החיים רק עולה בקצב מסחרר, הגיע הזמן להפסיק ולהסתכל על תקופת הזקנה כמקשה אחת. שירי הרגניים. רובם המכריע של בני ובנות ה-65 פלוס הם אנשים בריאים, משכילים, פעילים, בדיוק כמו שאר חלקי החברה. כל מה שנשאר למדינה צעירה בת 70 לעשות הוא להפעיל קצת את שריר המוח ולשנות את התפיסה. את כל השאר, מרתה כבר תעשה לבד. העולם מזמן לא שייך לצעירים כדי לעשות שינוי מערכתי גדול. אנחנו כל הזמן עם העין לעזה, לגבול עזה, שם כנראה צהל פועל כבר כעת, אנחנו נעדכן. אז לפני הפסקה שאלנו שתי שאלות, אני מזכירה. שאלה ראשונה, כיצד על פי הסרטון תשפיע היציאה לגמלאות על כלכלת המדינה? והשאלה השנייה, התבקשתם להציג שני פתרונות שמוצאים בסרטון כדי להקל על המצוקה הכלכלית שתיווצר. בואו נענה על שאלה הראשונה. בשאלה הראשונה בעצם, ההשפעה, כפי שמוצג בסרטון, היציאה המוקדמת עלולה למוטט את המבנה הכלכלי של המשק תוך 20 עד 30 שנה, וזאת מדוע? כי כל האוכלוסייה שתגיע מגיל 62 לנשים או 67 לגברים, הכלכלה שלה בעצם, הפרנסה שלה, טיפול על המדינה. ומה שמציעים בסרטון כדי להקל על המצוקה הכלכלית הזאת שטיפול על המדינה, היא בעצם לעודד אנשים לצאת לעבודה עד גיל 75. כמובן מי שיכול, לא כולם, לעודד את האוכלוסייה להוציא יותר כסף כדי להניע את הכלכלה, להשתתף בפעילויות, חדרי כושר, הרצאות, צריכת תרבות, טיולים,
כל הפעילויות האלה בעצם תורמות יותר לכלכלה, ובעצם מעודדות את האוכלוסייה גם להיות פעילה, וזה כמובן משפיע על עלייה בתוחלת החיים, וגם מנצל את רמת ההשכלה הגבוהה של האוכלוסייה המבוגרת. אוקיי, אז אם דיברנו על האוכלוסייה המבוגרת, בואו נדבר על הרכב הגילים של האוכלוסייה. מה זה בעצם אומר הרכב הגילים? לפנינו בצד שמאל ישנה פירמידת גילים שהיא נכונה לישראל 2020. פירמידת הגילים היא בעצם גרף שמחלק את האוכלוסייה לשלוש קבוצות גיל. האוכלוסייה הצעירה מ-0 עד 18, האוכלוסייה ברמה, מה שנקרא אוכלוסייה בוגרת, מגיל 18 עד גיל 65, ואוכלוסיית הקשישים מגיל 65 ומעלה. היום, אם יורשה לי להוסיף, נהוג גם לציין את הקשישים מאוד מגיל 80 ומעלה, שכפי שהתוודנו אליהם בסרטון, המספר שלהם הולך וגדל מדור לדור, זאת בעקבות העלייה בתוחלת החיים. הצבע הכחול מייצג את הגברים, בעוד הצבע האדום מייצג את הנשים. הנתונים של מדינת ישראל הם שעד גיל 14 יש לנו 27% מכלל האוכלוסייה, האוכלוסייה הבוגרת גיל 15 עד 64, 61%, ומעל גיל 65, 12%. בניגוד למדינות מפותחות אחרות, בישראל יש אחוז גבוה של אוכלוסייה צעירה, כיוון ששיעורי הילודה שלנו גבוהים, אבל גם אחוז האוכלוסייה המבוגרת, כמו שראינו בסרטון, הוא במגמת עלייה. בואו נסתכל קצת על שינויים במשפחה היהודית. אחד הדברים שאנחנו מאוד מקפידים עליו בעצם הוא לראות אילו שינויים חלו במשפחות מקום המדינה ועד ימינו. אז בעצם אנחנו מדברים על מספר פרמטרים. בעקבות שינויים באורח החיים אנחנו עדים להבדלים מקום המדינה ועד היום. בעבר היו לנו משקי בית גדולים, היום משקי הבית הם יותר קטנים, משק בית ממוצע הוא זוג עם 3-4 ילדים, בעבר משק בית ממוצע כמות הילדים הייתה יותר גבוהה. שיעור הילדה בעבר היה גבוה, והיום הוא הולך ויורד, שיעור הילודה הוא נמוך. בעבר המשפחה חיה יחד באותו משק בית, זאת אומרת, סבא וסבתא עם ההורים ועם הילדים, כולם חיו ביחד באותו משק בית. היום ישנו פיצול, חלק מהמבוגרים עוברים לבתי אבות, הצעירים עוברים לדירות שכורות, ומשק הבית בעצם מתפצל. בעבר שיעור הנישואים היה גבוה ובעצם היה פחות גירושין. היום שיעור הנישואים הולך ופוחת. בעבר גיל הנישואים היה צעיר יותר, והיום גיל הנישואים הוא מבוגר יותר בממוצע. בעבר היינו מגדירים משפחות כמשפחות נורמטיביות, זאת אומרת זוג הורים ומספר ילדים תחת ההורים האלה. היום יש לנו סוגים שונים של משפחות, משפחות חד-הוריות, משפחות להט"ב וכיוצא באלה. גם במשפחה הערבית חלו שינויים. גודל המשפחה בעצם הוא מרכיב חשוב בשינוי החברה הערבית בישראל. במשפחה הערבית הריבוי הטבעי הולך ויורד. אם בשנות ה-90 הריבוי הטבעי נע סביב 3.5%, כיום הוא ירד ל-2.2%. הנתונים הם מ-2016, והם בעצם מבוססים על סקר של הלמ"ס. שינוי נוסף, חלה ירידה תלולה בפריון בקרב נשים ערביות, וגם גיל הנישואים עלה. מה הם הגורמים לשינויים הללו? בעצם. אז גם בחברה הערבית אנחנו רואים עלייה ברמת ההשכלה, עלייה בהשתתפות נשים בכוח העבודה, שינויים במעמד האישה בחברה הערבית בישראל ועלייה ברמת החיים. בגרף שאתם רואים כאן, אתם ניתן לראות בעצם את המשפחה, את מספר הילדים הממוצע למשפחה ערבית בישראל, כשאנחנו רואים שבשנת 65 הוא היה 8.4, הוא ירד בשנת 85 ל-4.4, זאת אומרת ירד בחצי, וב-2020 הנתון הזה הוא סביב 3.1. זאת אומרת, גם בקרב המשפחה הערבית בעצם
חושבים, כדי לבנות את המשפחה, חושבים בצורה מסודרת, ומביאים, מתכננים את גיל, את כמות הילדים במשפחה באופן נורמלי. אוקיי, אז מהרכב הגילים בואו נעבור בעצם לתעסוקה. אז תעסוקה יש לנו גם בחברה היהודית וגם בחברה הערבית. בחברה היהודית בעצם אנחנו יודעים שעם קום המדינה רוב האוכלוסייה שהגיעה עסקה בחקלאות. היום שיעור העובדים בחקלאות הולך ויורד, שיעור המועסקים בתעשייה הולך ויורד, ואילו שיעור המועסקים בשירותים הולך ועולה. רק כדי להסביר קצת על אחוז מועסקים בחקלאות, אנחנו מדברים על אוכלוסייה שבעבר עסקה בעיקר בחקלאות בקיבוצים, במושבים. רוב הקיבוצים והמושבים מספרם הולך ויורד היום, ובעצם אנחנו מדברים על חקלאים שנטשו את החקלאות ועברו לעבוד או בתעשייה או במסחר ושירותים. חלק מהסיבות לשינויים בשיעור התעסוקה הם קשורים גם בעלייה ברמת ההשכלה. בעוד שבחברה הערבית הציבור הערבי מועסק פחות מהציבור היהודי, למעשה יש לנו כאן גרף של הבדל בתעסוקה בין יהודים לערבים בישראל, כאשר יהודים מיוצגים כאן בתחלת וערבים בירוק, ואנחנו רואים שבקרב האוכלוסייה היהודית אחוז המועסקים הוא 70%, ובקרב האוכלוסייה הערבית הוא רק כ-49%. עוד תופעות שקשורות לכוח העבודה בעצם, שהן מאוד מאוד חשובות, אחוז הקשישים בכוח העבודה הולך וגדל, צעירים רבים נכנסים יותר למעגל העבודה בשלב מאוחר יחסית, גברים באוכלוסייה החרדית לומדים ולא עובדים, מספר הגברים באוכלוסייה הערבית הולך ועולה, ושיעור הבלתי מועסקים בתוכם גם הוא הולך ועולה. יש עלייה גם בשיעור הנשים בכוח העבודה, וגם העובדים הזרים מהווים חלק חשוב בכוח העבודה בישראל. ותופעה חשובה נוספת שלצערנו גם היא קשורה למועסקים או לעבודה, זה נושא האבטלה. אבטלה הוא מצב שבו נוצר מחסור במקומות עבודה ועודף עובדים. בעצם האבטלה היא בעיה מאוד מאוד קשה, כי אנשים שאינם עובדים, זה פוגע כמובן במשפחה שלהם, ביכולת שלהם לפרנס, ביכולת האישית שלהם ועוד. אז במי פוגעת בעיקר האבטלה, כאשר אין מקומות עבודה? היא פוגעת בבעלי השכלה הנמוכה, שמתקשים מאוד למצוא עבודה כי אין להם הרבה מה להציע. היא פוגעת בצעירים לאחר צבא, כי הם עדיין לא רכשו השכלה. היא פוגעת בעולים חדשים שמוגדרים כאוכלוסייה חלשה, בנשים ובעובדים הזרים. חשוב לציין ששיעור האבטלה, שיעורי האבטלה גבוהים במיוחד בקרב האוכלוסייה הערבית בישראל, יותר מאשר בקרב האוכלוסייה היהודית. אז מה למדנו היום? למדנו על גודל האוכלוסייה ועל הרכב האוכלוסייה בישראל. למדנו על התמורות, על השינויים שחלו באוכלוסייה לאורך שנותיה. למדנו על רמת החיים, למדנו על רמת ההשכלה. בתוחלת החיים למדנו על הרכב הגילים של האוכלוסייה, על השינויים במשפחה היהודית, על השינויים במשפחה הערבית וכן הלאה. בואו נתרגל, בואו ניקח דוגמה לשאלה מבחינת הבגרות שיכולה להופיע בנושא הזה. אז השאלה מתייחסת לאוכלוסייה בישראל, ובעצם מדברת על תוחלת החיים. בגרף שלפניך מוצגת מגמת השינוי בתוחלת החיים של האוכלוסייה בישראל בין השנים 1970 ל-2015. עיין בגרף הסבר שני גורמים למגמה זו, זה בסעיף הראשון. כאן אנחנו יכולים לראות שבציר Y אנחנו רואים את תוחלת החיים, ובציר ה-X אנחנו רואים את השנים, ואפשר לראות בצורה מאוד יפה שתוחלת החיים הולכת ועולה, ומבקשים שני גורמים למגמה זו. סעיף ב' מדבר על פירמידת הגילים באוכלוסייה. לפנינו בעצם
פירמידות גילים שמתארות אוכלוסייה בשני מקומות בארץ, בירושלים ובבת ים, בשנת 2015. ואתם מתבקשים לתאר שני הבדלים עיקריים בין שיעור האוכלוסייה התלויה בירושלים לבין שיעור האוכלוסייה התלויה בבת ים. זה בסעיף הראשון, ובסעיף השני לתאר השפעה אחת של שיעור האוכלוסייה הצעירה בירושלים על מערך השירותים החברתיים, והשפעה אחת על שיעור האוכלוסייה המבוגרת בבת ים על מערך השירותים החברתיים בה. כפי שניתן לראות, הפירמידות הגילים הן שונות, בירושלים יש יותר ילדים, כמובן בגלל שהאוכלוסייה היא יותר דתית וחרדית, בעוד שבבת ים שיעור המבוגרים מעל גיל 65 הוא גבוה יותר, וכמובן גבוה יותר בקרב הנקבות, בקרב הנשים. ההשפעה היא כמובן ברמה התכנונית. בירושלים יצטרכו לבנות יותר גני ילדים, יותר טיפות חלב, יותר מרפאות לגיל הצעיר, בעוד שבבת ים יצטרכו יותר בתי אבות, יותר מרפאות לגיל המבוגר, ויותר פעילויות לגיל המבוגר בכל התחומים. כיום, גיל הגברים הוא 67 לגברים ו-62 לנשים. משרד האוצר מקדם הצעת חוק, ולפיה יעלה בהדרגה גיל הפרישה לגברים לגיל 70, וגיל הפרישה לנשים יעלה ל-64. האם אתה תומך בהצעת החוק הזאת או מתנגד לה? הווה שני נימוקים לעמדתך המבוססים על הנתונים הללו. יש לכם פה שורה של טיעונים, אתם מתבקשים לקרוא את הטיעונים, ואז לבחור שני טיעונים מתוך הרשימה הזאת, ולומר האם אתם תומכים בהצעת החוק או מתנגדים לה. שאלת תרגול נוספת היא שאלה שמבוססת על סרטון. אנחנו לא נראה את הסרטון כרגע, אתם מוזמנים לראות את הסרטון בבית, ובהתאם לסרטון, אנא בבקשה מלאו את דף העבודה הבא, שמופיע כאן. יש לכם פה שאלות על גידול, על שינויים בגידול האוכלוסייה, על השפעת גידול האוכלוסייה על הכלכלה, על השפעת גידול האוכלוסייה על החינוך, על הבריאות, ומה הם המסקנות מתוך הסרטון הזה. ושאלת תרגול אחרונה עוסקת גם כן בפירמידות גילים, הפעם בבני ברק ובתל אביב, ואתם מתבקשים כאן להסביר את ההבדלים בקבוצות הגיל השונות ולדבר על בידול מרחבי. הזכרנו את המושג הזה בתחילת השיעור היום, איך בידול מרחבי משפיע על שימושי הקרקע בבני ברק. תודה לכם על ההקשבה, ובהצלחה ולהתראות.